לכל הצופים בווידאו הקטן הזה, שלום לכם. קוראים לי משה ארימי, ואני גר בארצות הברית בפלורידה. הייתי רוצה לשתף אתכם על מבצע מיוחד שעשיתי דרך ממשלת ישראל ומחלקת המדינה בארצות הברית. לנסוע לתימן ולהציל או להוציא משם יהודים בתקופה מסוימת. המבצע היה מאוד מאוד קשה, זה לא היה קל, אבל בפנים תוכי מאוד מאוד התלהבתי ומאוד רציתי לראות איפה ההורים שלי גדלו, איפה הם נולדו, וגם את האנשים שהכרתי בשכונה שבה גדלתי ונולדתי. הלכתי לשם במשך 7 שנים, נלחמתי עם הרשויות, נלחמתי עם כל מי שצריך להוציא את 4,000 ומשהו יהודים משם, והצלחתי, והתפללתי שהמבצע הזה יהיה בלי שום נזק או בעיות, וכך זה היה. אז תודה לאל, הם נמצאים בארץ היום, מבוססים, כבר נשואים, הילדים הקטנים שהבאתי כבר נשואים, ועושים חיל, ואם אני צריך עוד פעם ללכת למשימה כזאת, במדינה אחרת, אני אלך. בכל אופן, עשיתי את זה. אני נמצא גם ביוטיוב, יש 10 פרקים עם כל הסרטים וכל מה שעשיתי בתימן. אתם יכולים להיכנס ולכתוב משה ארימי ולראות את כל הסרטים. אפשר גם להזמין אותי להרצאות ולהתקשר אליי בטלפון 516-805-6300. אם אתם מתקשרים מישראל, אתם יכולים להתקשר ישירות בטלפון ישראלי 03-912-2880 שלוחה 1. אוקיי? ברכה והצלחה לכולכם. אוהב אתכם, משה ארימי.